וחודשיים אחרי, מגיע עוד אירוע, שבעצם רוב הצוות שלי, הולכים לעשות להעביר איזה יום לאיזושהי מכינה, ואני ועוד 2-3 אנשים מהצוות, תופסים כוננות חילוץ בתוך מבצע שקורה, בתוך יהודה ושומרון, וזהו, בתוך המבצע הזה בעצם אנחנו מקבלים קשר שיש פצוע, ואני מגיע, אני לא רכב חילוץ, אני רכב עם תחמושת, בעצם מה שקורה כנראה שזורקים איזה משהו על הרכב חילוץ ומתפוצץ לו הגלגל, ואז אני תופס כוננות של רכב חילוץ, ומגיע לי חבר מהפלגה, רונן לוברסקי, בתוך מ"פ אלעמרי, קיבל באמצע פעילות, כמו שדיברנו, כאילו מה שקורה בסוף, אחרי ההפיכת קערה, כן. בעצם שכל המ"פ מתעורר, והוא מקבל לבנה בראש, מקומה מאוד מאוד גבוהה, וזהו, אני פתאום מקבל אותו, GPS וזה הכל לא עובד, צריכים להתחיל פינוי, וזהו, אני בעצם שמה בתוך הרכב בפינוי שלו, כאילו אני זה שנוהג, אתה נוהג. אני זה שנוהג בפינוי, בתוך זאב, רק אני, מישהו שהיה מפקד שלי, סמך מ"פ, וחובש ופרמדיק מאחורה, כאילו ממש מאחוריי, בפעולות החייאה, נוסעים בתוך רמאללה, פשוט כדי לחלץ אותו, מגיעים לאיזושהי נקודת שחלוף, וזהו, ואני חושב שאחרי האירוע עם רונן, שהוא מאוד שונה, כן. הוא מאוד שונה במשהו, אני חושב שאחרי האירוע עם רונן, אני יוצא הביתה, זה קטע, זה היה יום חמישי בלילה, כאילו רביעי בלילה מתנהל המבצע, בחמישי בבוקר הכל מסתיים, אני מגיע ליחידה, אני מתקלח, ואני נוסע הביתה. היית קרוב לבחור הזה? לרונן? היינו באותו, הוא לא מהצוות שלי, הוא מצוות מקביל, אבל עברנו את רוב המסלול ביחד. כשאנחנו בלוחמים, אנחנו באותו תפקיד, ובעצם אנחנו עובדים יחסית הרבה ביחד. תראה, בסוף הוא לא מהצוות שלי, כן הרגשתי אליו קרוב, ואני חושב שהקשר שנהיה לי היותר חזק, זה בעצם בחילוץ עצמו, כי אתה עובר איזשהו רגע שקשה לכמת אותו למילים, כאילו שאתה נמצא בסיטואציה כזאת, שאתה מרגיש כאילו שיש לך פה חבר, שחייב שתציל אותו הכי מהר שיש. כאילו אני בנהיגה, הם בפעולות החייאה, אלה שיושבים לידי בלצאת מפה, כי ה-GPS לא עובד, לא זוכר, היה את המכשירים האלה כאלה של ניווט, העמוד לא עובד, אז כאילו ממש מנווטים על פי זיכרון, ויש עליך כאילו הפסד של החיים, הפסד כאילו מי שלא יודע זה הפרת סדר, בקטבים, יריות, מטענים, ואנחנו די לבד, כאילו זה הרכב ככה בתצורה שלו, ככה הוא נוסע גם, רכב ממוגן, חשוב לציין, וזהו, יוצא הביתה, חמישי, שישי, תוך כדי כאילו מנסים כאילו להבין מה קורה עם רונן, וזהו, ובשבת בבוקר מתעורר משיחת טלפון מהמפקד שלי, שרונן לא שרד, וזהו, להתארגן, ומגיעים במוצא להלוויה. אחרי האירוע עם רונן, הרגשתי מאוד מאוד שונה, כשיצאתי הביתה. פה זה היה הנקודה של, אוקיי, כל ים יבשה הזה שקורה, פתאום הרגשתי שזה מאוד מאוד משפיע עליי, ואחרי האירוע הזה בעצם שרונן נהרג, מתחיל המסע שלי בעצם עם עצמי. כל זה תוך כדי קורה שאני לוחם ביחידה, אבל אני מתחיל להרגיש מאוד מאוד מהר שמשהו השתנה. כאילו משהו אצלי שונה מאוד אחרי כל האירועים האלה. נהיה לי מאוד מאוד ברור שדור הוא לא אותו דור. אתה מרגיש זר בעולם פתאום, כאילו זר לעצמך.